שלום וברוכים הבאים למצגת על הפשטת שורשים. קודם כל נבהיר את המינוחים. אתם בטח תוהים מה זה שורש במתמטיקה. נכוון את ערכת העתים שלנו ונתחיל. זה שורש, אנחנו מכירים את זה יותר כשורש ריבועי. עכשיו, לאחר שהבנו את המינוח, הבה נתעסק בהפשטה של שורשים. עזרה, יש שם אומרים שמה שנלמד היום רק מסבך את כל העניין. נבדוק ונחליט. אז נמחק את זה. יופי. כמה למשל זה שורש של 36? זה קל, נכון? זה שווה ל-6 כפול 6. התשובה לשורש 36 היא 6. אם השאלה היא מה השורש של 72? אני יודעים ש-72 זה 36 כפול 2, נכון? נכתוב את זה. השורש של 72 זה כמו השורש של 36 כפול 2. ברור? שכתב את ה-72 כ-36 כפול 2. לפי השיעור שלמדנו על חזקות, שורש הוא כמו משהו בחזקת חצי. ננסח את זה כך. אנחנו עוזרים על עניין החזקות כדי להבהיר שהעיקרון שנלמד איננו רעיון חדש. יופי. כרגע יש לנו 36 כפול 2 בחזקת חצי. שוב, זה משום ששורש ריבועי זה כמו משהו בחזקת חצי. אנו יודעים כבר מחוקי החזקות שאם כופלים שני מספרים ומעלים אותם בחזקת חצי, זה כמו במקום לעלות כל מספר בנפרד בחזקת חצי. 36 בחזקת חצי כפול 2 בחזקת חצי, ואז לכפול אותם, זוכרים? לכן ניתן להגיד שיש לנו כאן שורש 36 כפול שורש של 2. אנו כבר יודעים מהו השורש של 36, 6, לכן התשובה היא 6 כפול שורש 2. אם אתם טועים מדוע שינינו את השורש למשהו בחזקת חצי, זה רק כדי להבהיר שאנחנו פשוט ממשיכים את חוקי החזקות, וזה לא מושג חדש לגמרי. עכשיו אנחנו יודעים שניתן לפצל את השורשים. אז חשוב להבהיר את זה, נפתור תרגיל נוסף. ככל שנתרגל יותר, כל העניין יהיה ברור יותר. שורש ריבועי של 50. שורש ריבועי של 50. 50 זה כמו 25 כפול 2. אנו יודעים שניתן כמו קודם להשתמש בחוקי החזקות. השורש הריבועי של 25 כפול 2 זה כמו שורש של 25 כפול השורש של 2. אני יודעים מה השורש של 25, 5, כלומר התוצאה היא 5 כפול שורש 2. חלקכם רוצים למחות, זה נראה קל, אבל איך היינו צריכים לדעת שכדאי לחלק את 50 ל-25 ו-2? למה למשל לא לחלק בשורש של 5 כפול 10? או למשל של שורש 1 ושורש 50? כלומר, כפולות אחרות של 50. לא ניכנס לזה עכשיו. הסיבה שבחרנו את הכפולות 25 ו-2 היא שרצינו את המקדם הגדול ביותר של 50 שיש לו כשורש מספר שלם. אם היינו מפרידים ל-5 ו-10, לא היינו יכולים לפשט יותר, כי אין להם שורש שלם. קנה לכפולות 1 ו-50. לסיכום, כדי לפשט את השורש, נחלץ את הכפולות שיש בהם מספר מקורי עם שורש שהוא מספר שלם. עם הזמן זוכרים בעל פה יותר מספרים כאלה. זה יקל עליכם. לדוגמה, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64. סוד קטן, בינם יש הבדל של מספר אי זוגי הולך וגדל. שמתם לב? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13. כרגע חשוב לזכור שאם הם נמצאים ככפולה של המספר המקורי, כאשר מפשטים שורש, כדאי להשתמש בהם. כך נוכל ליצור שורש פשוט יותר לקריאה, כמו קודם. כמה זה 7 כפול השורש של 27? כאשר כותבים 7 פשוט צמוד לשורש 27, הכוונה היא לכפל. נחשוב על אפשרויות לכפולות ל-27. ואלו בעלות שורש של מספר שלם. 3 הוא כפולה של 27, אבל אין לו שורש שלם. 9, כן? לכן נרשום עכשיו
7 כפול שורש של 9 כפול 3. אתה, לפי החוקים שלמדנו, ניתן לרשום את המשפט כ-7 כפול שורש 9 כפול שורש 3. כלומר שזה שווה ל-7 כפול 3, משום ש-3 הוא השורש של 9, כפול השורש 3. התשובה היא 21 כפול שורש 3. זהו. נעשה עוד תרגיל. כמה זה 9 כפול שורש 18? נחשוב מהן הכפולות של 18. מה דעתכם על 6 ו-3? אולי 1 ו-18? למספרים הללו אין מספר שלם בשורש, אבל אולי 2 ו-9? או, ל-9 יש מספר שלם בשורש. זה שווה ל-9 כפול שורש של 2 כפול 9, השווה לשורש 9 כפול שורש 2, כן, מה שאתם רואים זה 2, כפול שורש 9. זה שווה ל-9 כפול שורש 2 כפול 3, נכון? 3 זה שורש של 9. לבסוף, 27 כפול שורש 2. פתרנו. זה בטח כבר מובן לכם. בכל זאת, תרגיל נוסף. כמה זה 4 כפול שורש 25? היי, 25 יש שורש שלם. זו שאלה ממש פשוטה, לא כן? ל-25 יש שורש שלם, שורש הוא 5, ולכן נכתוב 4 כפול 5, זה שווה ל-20. השורש של 25 זה 5. טוב, זה היה פשוט. עוד תרגיל. כמה זה 3 כפול שורש של 29? 29 יש רק שתי כפולות. זה מספר ראשוני, לכן רק 1 ו-29. לאף אחד מהם אין שורש שלם, לכן לא נוכל לפשט את השורש יותר מכך. הגענו כבר לצורה המופשטת ביותר של השורש. נמשיך עוד קצת. כמה זה 7 כפול שורש של 7 כפול שורש של 320? וואו, מספר גדול, 320. נוכל למצוא את הכפולות בשלבים, במספרים בגודל הזה. נוכל לחלץ את הכפולה 4, נכון? בעצם אולי אפילו את 16, כי הוא נכנס פעמיים ב-32. בואו ננסה. 7 כפול שורש של 16 כפול 20. כן? זה שווה ל-7 כפול שורש של 16 כפול שורש של 20. עכשיו יהיה קל יותר פשט. 7 כפול שורש של 16, השורש הוא 4, כמובן. 7 כפול 4 זה 28. עכשיו יש לנו 28 כפול שורש 20. האם נוכל להמשיך? כן, נראה שכן. נוכל לפשט את ה-20 ל-4 ו-5. נוכל לכתוב 28 כפול שורש של 4 כפול 5. השורש של 4 זה 2, אז פשוט נשלוף את ה-2 החוצה, ויצא לנו 56 כפול שורש 5. בתקווה שהבנתם את השיעור, זוהי טכניקה מאוד חשובה. מיד כאשר בחנו את 320, לא זיהינו מה הכפולה הגדולה ביותר. עם מספר שלם, והסתבר שזה 64, אבל התחלנו לאט לאט, כי זיהינו את הכפולה 4. שלפנו אותה וזיהינו שיש לנו 4 כפול 80, יכולנו לפשט את ה-80. במקרה שלנו זיהינו את ה-32, הכולל 16. לכן שלפנו את ה-16, כאשר שלפנו את ה-16 פשוט הכפלנו את ה-7 ב-4 וקיבלנו 28, אז המשכנו לפשט את המספר בתוך השורש בכפולה עם שורש כמספר שלם. זה היה 4 וכך המשכנו, עד שנשארנו מספר ראשוני בשורש שלא ניתן לצמצם יותר. אבל זה לא חייב להיות מספר ראשוני. רק מספר שאין לו שורש שלם. עכשיו, אינשאללה, קיבלתם מושג כיצד לפשט שורש. תזכרו, זה למעשה פשוט המשך של חוקי החזקות. אז תתרגלו הרבה עד שתפנימו, והעיקר, ליהנות.